למה דווקא קרא הרמב״ם הלכות רוצח ושמירת נפש? למה הוא לא חילק הלכות רוצח אחד, שמירת הנפש שתיים? למה דווקא הלכות רוצח ושמירת הנפש זה כאחד? מי שלמד את זה, יש שם 13 פרקים, כן? כנגד 13 עיקרים. ויש שם גם 5 נושאים, כנגד 5 חומשי תורה. למה? כי אחד הדברים שאסור לנו בתור עם ישראל לעשות, ועל זה כתוב יהרג ובל יעבור, זה שפיכות דמים. ואנשים חושבים ששפיכות דמים זה לקחת סכין ולהרוג מישהו. לקחת אקדח ולירות במישהו. לקחת גרזן ולחתוך מישהו. לא, רבותיי. שפיכות דמים זה בלשון ובהתנהגות של האדם כלפי אדם שעומד מולו. למה? כי אנחנו שופכים את הדם של האדם שעומד מולנו עם הלשון שלנו שמלאה בדם. וכבר אמרתי את זה בכמה וכמה שיעורים אחרונים שלי. מה שכלי, כלי זין, שזה גרזן, אקדח, סכין, כלים חדים, אפילו לא כלי חד, כלי מוצק, בלוק שזורקים על בן אדם, חייל אצלנו נהרג מזה. אבן שזורקים על חייל, חייל אצלנו נפצע אנוש מזה. לוקחים חבל וגומרים לו את הצוואר והורגים אותו עם זה. לוקחים גרזן, ראינו כבר מחבלים ארורים שעם גרזן שחטו יהודים. כל זה זה כלים קשים שאיתם הורגים אנשים. אקדח שהורג, חץ שנכנס לגוף. כל הכלים האלה זה כלים קשיחים. הם כלים מוצקים. אבל אם ניקח כל כלי אחר שהוא לא זכוכית, לא עץ, לא ברזל, לא בטון, ניקח דבר שהוא רך, ניקח, אני יודע, דף, ניקח בלון מים, ניקח, לא יודע, כל כלי, פלסטלינה, ונזרוק אחד על השני, מקסימום זה יכול ללטף. הגזמתי, זה יכול לשרוט, בסדר? אבל זה לא הורג. אומרת התורה, מכל הכלים המסוכנים שיש בעולם, רבי יצחק, יש כלי אחד שהוא לא כלי חד, הוא לא כלי קשה, הוא לא כלי מוצק, הוא כלי רך, שהוא הורג יותר מכולם, וזה הלשון של האדם. הלשון, אם אתה מסתכל על זה פיזית, אז מקסימום זה יכול, אני יודע, לירוק, לדבר, כאילו, לנשק, לא יודע, ללקק איזה פצע, לא יודע מה. הלשון לא מחיבה, אבל הלשון היא הכי הכי כואבת, היא הורגת.